האמת שאני ראיתי שאלה שממש לא רציתי אותם, ממש ממש רצו אותי. זה מין חוק יקומי כזה, ואלה שרציתי זה כאילו, לא יודעת. אז פתרון אז לזה? זה שאלה מאוד טובה. אלה שרצו לא רוצים, התשובה לזה, אחד, בבחירה, הרבה פעמים הבחירה נובעת ממקום של שחזור טראומטי שאומר, וואלה, אני למדתי בילדות, שאהבה זה פירורים, אהבה זה מישהו שלא כל כך רוצה. שמי שדוחה אותי זה... שמי שהוא קצת נותן לו, ולגמרי דוחה עולה לו, אבל קצת רוצה, קצת זה, קצת זה, זה אהבה, ועכשיו אני משחזרת את זה. זה דרך אחת להסתכל על זה. כן. את מבינה? ודבר שני שיש להסתכל על זה ולהגיד, זה בעצם אני לא רוצה זוגיות. למה אני לא רוצה זוגיות? כי בעצם בזוגיות פחות טוב לי. מתי טוב לי? בחיזור, בזה, בלבד, בזה, בכל מיני שלבים אחרים, אני מלכה. אני מפסרת שירים. סגידה. כל הזמן בחורים מחזרים אחריי ואני מלכה. וכשאני נדלקת על דוד, פתאום אני מתחילות צרות. אז למה לי? אז התת מודע לא רוצה בכלל להגיע לשם. אז הוא בכלל מוצא כאלה לא פנויים, לא אפשריים, לא זה. אבל התשובה לכל הדברים האלה בעיניי, היא לא לרדת לילדות ולבדוק טראומות. התשובה היא... ומה עכשיו? אלה אני רוצה, אין לי בעיה. אני צריכה ללמוד, אחד, מי שלא רוצה, ביי ביי. נכון. ואני צריכה שתיים, לא לאבד את עצמי כשאני מתחילה להתרגש. לא, אני אוהבת אותך, נדלקתי עליך, נדבר ביום שישי, וכן עכשיו עם הירח, ועם חברה הומו, וגם עם חברה המשעממת, שאני מפגש אותה רק שמשעמם לי. אני אפגש אותה בכל זאת, זה החיים שלי, זה המסיבה שלי. ולאט לאט, אז... בוא, גם אם גבר אומר לך, תראי, תחשבי, תסתכלי את זה מצד השני. אם גבר אומר לך, תשמעי גלי, מה זה נדלקתי עלייך? ואז אני מה זה, אפילו התאהבתי. ואז אני מדבר, אני אומר לך, פגש שבוע הבא. אמרת לי, מה שבוע הבא? אני ביום שלישי היום. כן, אני מה זה דלוק עליך, אבל אני נפגש שבוע הבא. אז מה את מרגישה? שאני לא דלוק עליך. לא אמין. לא, שאני לא דלוק עליך. ברור. אז גם אם את אומרת לו את האמת... אני מנהיג, דלקתי עליך, שמע, אני השתגעת. אז זה טוב, זה משך לו את השטיח מתחת לרגליים, הוא לא מבין. אבל אני לא נפגשת איתך, אז הסטנדרט מראש שם אותו במקום שהוא לא קונה את מה שאמרת. למרות שאמרת את האמת. לכן הסטנדרט תמיד הוא עושה את העבודה. לא משנה מה אתה אומר. זה חסר המשמעות מה שאתה אומר. מה שחשוב זה שאתה מוכן לוותר. ואתה מוכן לוותר, אתה חזק. אתה חזק, אתה מוכן לוותר. זה הכל עניין של יכולת לוותר. כן, אתה נורא רוצה, ומתוגל לוותר פה, תשמע, אם זה לא בסטנדרטים, זה לא צריך. והיום אני עם עצמי, והכל טוב, נורא נדלקתי, והיה נורא כיף, אז למה אני פגש? לא, אז בואי ניפגש גם בבוקר. לא, בבוקר אני הולכת לעשות זה, והכל טוב. ואני הולכת עכשיו, למה את הולכת? כי עכשיו אני מרגיש שצורך ללכת, זה הזמן ללכת בעיניי. אבל אפשר לעשות עוד שעות, אפשר ולא. ואני כל הזמן מזכיר לבחורות שבאות אליי, לעזרנו. מה להם, תראי. את תמיד מתחילה עם הפיוז'ן הזה, בהתחילה הכל בסדר, ואז את מביאה אותו הביתה, ואתם מבלים יום שלם, והוא מבשל לך, ועוד יומיים, ועוד שבוע, ועוד זה, ועוד זה, ובסוף הם באים ואומרים לך, את יודעת, אני לא מבין מה קרה, ירד לי. אבל בוא, איפה הספייס שלקחת קודם? לפני זה הסברת לו, בהתחלה שפגשת אותו, אמרת לו, אני בוחר שצריך הרבה ספייס, לא נוח לי עם אנשים, אני אוהבת לישון לפעמים באלכסון, אני אוהבת לישון לבד, אני זה, פתאום כל זה נעלם, וכל היום יושב אצלך בבית. אז בוא. לקחת ספייס מהספייס. אז בדיוק, אז שכחת עצמך בעצם. עצמך זה האיש שהייתה לבד, זה שם אני עצמי. שם אני לא מכורה לסמים, אני לא תחת השפעת סמים, ואני קולית, אני אוהבת לישון ולחסון פעמים. חכה לבלדר. אני בסדר. אז לכן אני אומר לחזור שם, זה לא שרק משחקים. זה יגיד, מה הייתי עושה? אם הייתי בציר הכוח, יותר קולית, מה הייתי עושה? לא בתחת השפעת MDMA. אני אוהבת. MDMA. נכון? אז לכן, זה לא בוא נשחק משחקים. זה לא בוא נשחק משחקים. זה בוא, בן אדם, אתה קצת איבדת את עצמך. זה קצת להיות גבר, זה מה שאתה אומר לי. דברי גברית. אני זוכר כשפגשתי את גרושתי והחליטה שהיא מסכימה לצאת איתי, והייתי כל כך מאוהב. Overwhelmed. שבאתי לחברים שלי איזה יום, ואמרתי להם, אמרו לי, מה אתה עושה הערב? אז אמרתי להם, אנחנו הולכים לחברים של דפנה. זאת אומרת, אתה לא סובל אותם. אני אומר, לא שיניתי דעתי, אני אוהב אותם. אז אמרו, טוב, שתתעורר. אני ממש ראיתי את הלבבות עכשיו. שתתעורר. לא אותה, אותם אני אוהב. כן, אנחנו כבר לא נהיה פה. שתתעורר, תבוא לדבר איתנו. כאילו, עכשיו אין מה לדבר איתך, אנחנו לא מעוניינים לשוחח איתך. ברור, יש לך מיסוך. אז זה המצב. אז גם גברים, וגם כשאתה יודע שהוא מסומם, אז אתה חייב כמה כלים לחזור לצירקוח. אתה לא יכול להגיד, אני רוצה טבעי. תראה איך אתה נראה,
מה, מה טבעי עכשיו? אתה מדבר כאן טבעי, תרח אתה נראה, כל עניין שלך עגולות כאלה עם כוכבים. אז מה זה טבעי? איזה טבעי? על איזה טבעי אנחנו מדברים? לבבות. אני רוצה להיות טבעית, שזה יזרום טבעי. את לא טבעית, את קיבלת את זה לגמרי. טבעית. דוד, הוא התקשר, הוא התקשר, אני בדיוק, יש לו כחול, יש לו אדום, יש לו כחול. מה זה כל הדברים האלה? הבאתי את זה לגמרי. הוא עשה לי לקסטורי, לא עשה לי, מה זה אומר? הכי טוב לזרוק אותו לארכיון. אני בטוחה שאנחנו ככה, בכלל לא מחכה.